ותודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז אני יודעת שקצת נעלמתי בתקופה האחרונה כי היה לי קצת עומס בחיים האישיים, כבר אמרתי את זה באחד הסרטונים הקודמים, ועכשיו אני מנסה לחזור בכל הכוח. אז באמת אתמול העליתי סטורי של שאלות שתשאלו אותי כדי שאני אעשה את הסרטון הזה של שאלות ותשובות, ומהשאלות שראיתי ששאלתם אתם תבינו גם למה הייתי קצת עמוסה בזמן האחרון. אז בואו נתחיל. אני אהיה עם הראש לטלפון קצת רק בגלל שהשאלות פה, אני יודעת שזה לא מכבד בדרך כלל, אבל הנה בואו נראה. אז באמת שאלתם אותי שאלות ואני גם ממש ממש שמחה ששיתפתם איתי פעולה ושאלתם ככה את מה שמעניין אתכם. אני אנסה לענות על הכל הכי מפורט שאפשר, אני מקווה שאני לא יחפור. אז נתחיל. אני אתחיל בשאלה הכי שחזרה לעצמה הכי הרבה פעמים, שזה במה את עובדת. שאלו אותי, אשמח לדעת במה את עובדת, איך משלבת את זה עם הנסיעות ברחבי הארץ, אוהבת, מה את עושה בחיים חוץ מהעסק עם אחותך, במה את עובדת, עוד שאלה. אז אני אענה. קודם כל, יש לי את העסק עם אחותי, שזה החנות האינטרנטית שלנו של בגדי ים וכל הלוק המשלים לחוף, שזה מתכשיטים בהשראת הים, סמלות חוף, תיקים, כל זה אתם כבר נראה לי מכירות, מי שעוקבת אחריי. מי שלא מכירה, יש קישור למטה בתיבת המידע. חוץ מזה, אני כרגע כזה במשרה חלקית ממלצרת במסעדה שהייתי עובדת בה לפני שהתגייסתי וקצת אחרי שהתגייסתי, לפני שעברתי לגור בחדרה. המסעדה הזאת בים המלח, אז בעצם אני קצת נקראת עכשיו בין חדרה לערד לעסק. אחותי גרה באשדוד, ההורים שלי פה, טל שם, אז זה כן קצת קשה כי זה באמת נסיעות ברחבי הארץ. בגלל זה אני הייתי כל כך עמוסה גם. באמת חזרתי לעבוד במסעדה נטו כי רציתי לעשות טיפה כסף לפני שאני אתחיל ללמוד, לחסוך קצת. אני יודעת שמאוד נוח לי במקום שאני מכירה, אני מקבלת את המשמרות שאני רוצה, כמה פעמים בשבוע שאני רוצה, אז באמת, אומנם זה קצת מקשה על הקשר עם טל, כאילו שוב, מה זה מקשה? אני חושבת שזה בסדר להיות גם קצת בנפרד לפעמים, אם אתה מפתח את עצמך. טל עכשיו לומד, הוא משרה מלאה, והוא גם משלב לימודי ערב, אז באמת זה יצא טוב שזה דווקא בתקופה הזאת אני אצל ההורים, בגלל שגם ככה אין לו זמן, הוא באמת כל יום חוזר לקראת 22:00, אז הוא דווקא שמח שאני יכולה להיות עם חברות ולעבוד במקום שאני מכירה. גם לא כל כך רציתי להתחיל מקום עבודה חדש, אז זה יצא ממש נחמד שאני חוזרת לאנשים שאני מכירה מילדות והם כמו משפחה בשבילי במסעדה. זהו, אז באמת עכשיו אנחנו נהיה עוד איזה חודשיים ככה ואני אחזור לחדרה, חס וחלילה שלא תחשבו שקרה משהו, אני חוזרת לטל עוד מעט. זה רק תקופה והיא תעבור. נמשיך לשאלה הבאה. חלום בתור יוטיוברית. אז קודם כל ברור שאני ממש ממש רוצה לפתח את זה, לפתח את הערוץ ולעשות סרטונים גם ברמה יותר טובה, באיכות יותר טובה, אבל אני יודעת שזה ייקח קצת זמן עד שזה יקרה, כי אין מה לעשות, ליצור תוכן טוב ואיכותי עולה כסף. אני השתדרגתי במצלמה, רכשתי מצלמה חדשה, אבל זה עדיין לא האיכות שאני רוצה, אני רוצה שזה יהיה יותר טוב. אז באמת החלום הוא להתפרנס מזה, לשלב את זה בחיי היומיום שלי, גם בתור סטודנטית, גם עם האתר שלי ושל אחותי, ממש לשלב את זה במשרה מלאה. עכשיו אני באמת אתן מעצמי יותר ואמשיך להשקיע, כי נכנסתי בזה ליוטיוב בכל הכוח, ובאמת עכשיו קצת יצא שקצת לא היה לי זמן בדיוק מעל הסיבות שהסברתי לכן. אז זהו, זה באמת החלום,
להתפתח, לגדול עם העמוד, עם הערוץ, שתכירו אותי יותר טוב, שאני אצור תוכן שאתן אוהבות, זה בעצם החלום. נמשיך לשאלה הבאה, לרה תגידי, אתן עושות משלוחים גם לחול או שרק בארץ? אז באמת עדיף לפנות עם השאלות לעמוד של העסק, אני אשאיר לכם את האינסטגרם. כעיקרון אנחנו לא עושות משלוחים לחול, אבל אם זה משהו ספציפי, אנחנו כן יכולות להתחשב, לעשות משלוח, אז באמת תדברי איתנו בפרטי ואני אנסה לעזור לך וכן להוציא אלייך משלוח, כי אני רוצה שכולם יוכלו ליהנות מסיסקו, כי הדברים משלמים, אז דברי איתנו בפרטי. איך זה היה לעבור לגור עם טל? אז באמת עברתי לחדרה לפני שנתיים, קצת אחרי שהשתחררתי. בהתחלה התכנון היה לעבור לגור עם טל לבד, דיברנו על זה שאנחנו נעבור להשכיר יחידה או דירה, ובאמת ההורים שלו ככה הציעו לנו שנגור בינתיים אצלם, כי אין מה לעשות, החיים בישראל לא קלים לזוג צעיר, ו... אנחנו מאוד מחוברים למשפחה שלו, עם המשפחה שלי, כאילו אני מרגישה ממש בת בית שם, הם קיבלו אותי נורא נורא יפה. אז באמת ככה אמרו לנו תחסכו את הכסף הזה, כי בואו זה יחסית, זה קרוב ל-40,000 שקל בשנה לזוג להוציא על שכירות, בעיקר במרכז. אז באמת לקחנו את ההחלטה כן לעבור, לחסוך בינתיים, ואנחנו כן מדברים על לעבור לגור לגמרי לבד, וזה יקרה בעתיד הקרוב אני מניחה, אבל כרגע אנחנו גרים אצל ההורים שלו. זה כן היה כיף, כי אנחנו היינו על שלט ממש רחוק, זה 3 שעות בתחבורה ציבורית, 2 שעות ברכב, אז זה לא פשוט, במיוחד שבהתחלה אני הייתי עוד בצבא 8 חודשים ראשונים של הקשר, והייתי יוצאת פעם בשבועיים, אז... זה היה כיף פתאום לעבור ולהיות ביחד כל הזמן ולישון ביחד ולהתעורר ביחד, אז לנו זה עשה ממש טוב לזוגיות. אבל השאלה הזאת באמת תהיה יותר רלוונטית כשנגור לגמרי לבד, כי אין מה לעשות כרגע, כן יש עזרה מצד ההורים, אנחנו לא באמת מתמודדים עם הכל לבד, יש עזרה מן הסתם גם באוכל, גם כאילו אמא שלו מדהימה והיא דואגת לנו להכל, אז אני חושבת שהשאלה תהיה באמת יותר רלוונטית כשנעבור לגור לגמרי לבד. ואם יש לכם את האופציה לחסוך קצת כסף, אז תעשו את זה. באמת, אם אתם מסתדרים עם ההורים של הבני זוג, אז אני חושבת שזה אחלה פתרון, לפחות לכמה שנים ראשונות. אם יש מקום, אתם ככה לא מפריעים לאף אחד, זה מושלם בעיניי. נמשיך, מה עשית בצבא? אז באמת בצבא שירתתי בתור תצפיתנית בגבול מצרים. אני לא יודעת אם זה מעניין כל כך לספר על התפקיד, אני אספר בקצרה, זה באמת לשבת, זה 4 שעות משמרת, זה לשבת בעצם לסרוק את הגבול, לראות שאין שום דבר חשוד, אם יש משהו להקפיץ כוחות. זה שירות שהוא לא קל, אבל אני כן מריצה על השירות הזה, כי... קודם כל, כיף לדעת שעשית משהו משמעותי, לא בחרת בדרך הקלה, עשית משהו שהוא לא תפקיד קל, בוא נגיד ככה. אני לא מזלזלת חס וחלילה בשום תפקיד, אבל זה בעיניי אחד מהתפקידים הקשים שיש לבנות בצבא. ויש תחושת סיפוק כשאת יודעת שהצלחת לעשות את התפקיד הזה 2 שנים, אפילו שבחצי שנה האחרונה כבר הייתי ממש מותשת, אבל זה כיף גדול לדעת שהצלחת ועשית את זה, ואת מכירה חברות מדהימות, כי אתן סוברות שבתות ביחד ומתחברות אחת לשנייה, אתן הופכות להיות משפחה, שזה משהו שלדעתי אין בשירות של יומיות ודברים כאלה. אז אני כן ממליצה לעשות את התפקידים המספקים והכל כך חשובים האלה, אפילו אם זה קצת יותר קשה, זה מספק בעיניי תחושה מדהימה. ברור שבדיעבד זה נראה הרבה יותר קל, התלוננתי הרבה יותר כשהייתי בתפקיד, אבל זה סך הכל 2 שנים שאנחנו נותנים מהחיים שלנו בשביל המדינה, בשביל להחזיר לאנשים שכבר לא איתנו היום, לשמור על האזרחים. אני חושבת שזה תפקיד מדהים, אז לכו על זה. טוב, מישהי שאלה, את דוגמנית? לא, הפכתי את עצמי לדוגמנית רק אצלי באתר, אבל אני לא דוגמנית.
איך את מעצבת את האינסטגרם, אז ככה אני משתמשת בכמה אפליקציות, בעיקר בלייטרום, לפעמים באפטר לייט וקצת בסנאפסיד, כזה כשיש משהו על הקיר, למחוק מכוער ברקע, אבל אי אפשר באמת לפרט פה את הכל בסרטון של תשובות. אז אם בא לכן שאני אעשה סרטון על איך אני מעצבת תמונות באינסטגרם, תגידו לי ואני באמת אשקול לעשות סרטון כזה. אני מקווה אחריך מאוד מהמי ישראבלוג ואת מקסימה, תודה, גם את מקסימה. טוב, רגע, איך הכרתי טל? טוב, אז אני וטל הכרנו בצבא, הוא יותר גדול ממני, הוא היה בקבע, והאמת שהכרתי אותו כבר הרבה לפני, כאילו הכרתי אותו יחסית מבחינת השירות שלי, שהגעתי לסדיר. הוא היה הנגד של הטכנאים אצלנו, ותצפיתניות וטכנאים תמיד כאילו גם בקשר, כי הם צריכים לבוא אם יש איזושהי תקלה, וגם כי אנחנו תמיד היינו יושבים ביחד, מבלים, זה היה החבר'ה שלנו בבסיס. אז באמת הכרתי אותו יחסית מההתחלה, וזה די מצחיק שאיכשהו היה את הקליק שבועיים לפני שהוא השתחרר מהקבע. אז באמת איכשהו התחלנו יותר לדבר, אני אגיד תודה לאריאל חברה שלי שאני יודעת שהיא צופה בסרטונים שלי, אז באמת בזכותה ככה אני יזמתי ושלחתי לו הודעה מאוד ישירה ומשם הכל היסטוריה. טוב, חלום אישי משפחתי. אז חלום משפחתי, אני חושבת כמו כל בן אדם או כמו כל בחורה, הרוב בעיקר, כי הוא לא יכליל, אבל כמובן להקים משפחה, זוגיות מוצלחת, ילדים, פרנסה טובה, כאילו זה כמובן מן הסתם חלום משפחתי די ברור מאליו. חלום אישי זה באמת לעשות בחיים מה שאני אוהבת, שאני אקום עם חיוך, עם כמה שזה נשמע נדוש, אבל שאני אעשה בחיים באמת מה שטוב לי ושאני אשמח ואהנה. באמת אני חושבת שהחלום זה להתפתח גם עם העסק שלי ושל אחותי, מעבר לחנות אינטרנטית, חנות פיזית, זה באמת ככה בשאיפות שלנו ולגמרי חלום שאני מקווה שיתגשם. אז זה נכון לכרגע, חלומות תמיד משתנים, תמיד יש מטרות חדשות, אז זה נכון לעכשיו. מהו הפריט יוקרה הבא ששמת לעצמך כמטרה ומה האקססוריז האהוב עלייך? אז האמת יש כמה פריטים, במיוחד יש תיק של גוצ'י שאני ממש ממש רוצה, אבל אני לא יודעת אם אני אקנה את זה בקרוב, כי אני מתחילה ללמוד ואני יודעת שאני אצטרך לכסף הזה לדברים אחרים. יכול להיות שזה יקרה ואני אקנה, נראה, אבל באמת יש תיק שאני, יש כמה תיקים שאני רוצה, אבל במיוחד יש תיק אחד שאני ממש ממש רוצה. והאקססורי האהוב עליי, אני חושבת שזה גם תיקים, כי כבר אמרתי באחד הסרטונים שאני חושבת שזה משדרג את כל הלוק, גם אם את שמה הכל שחור, הכל לבן, בייסיק, מהשוק, לא יודעת ממה, את שמה תיק מגניב, נעליים, ואת נראית מיליון דולר. אז זה באמת האקססורי האהוב עליי. טוב, זה באמת היו השאלות המרכזיות. מי שאמרה לי דברים יפים והחמיאה ומילים טובות וחמות, אז אני אוהבת אתכן וממש ממש תודה על כל הפרגון והאהבה שאתם נותנות לי. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון והכרתם אותי עוד קצת, ואם יש לכם שאלות ואתן עדיין לא עוקבות גם באינסטגרם, אז תעקבו, כי אני באמת רוצה להתחיל להעלות יותר סטוריז כזה, לשתף אתכם בסרטונים שאני הולכת לצלם, ושתהיו גם שותפות לזה, שתוכלו לבחור איזה תוכן אני אעלה. אז באמת תעקבו באינסטגרם, אני אוהבת אתכם, תירשמו לערוץ, אנחנו אוטוטו מגיעות ל-1400 רשומים, שזה ממש מרגש אותי, אז תעזרו לי להגיע ל-1400, תעשו לייק לסרטון, תגיבו למטה מה דעתכן על הסרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני אוהבת אתכן, ביי ביי.